עוד השוטרים והרופאים מירושלים ממשיכים לענות אותי עם זמזום. מהדסה עם קרם בירושלים, בית חולים, ארוכה בת עמי, החסירים האלה ממשיכים לענות אותי להנעתם גם בשעה 7:52. הם עושים לי דברים פוגעניים בתוך המוח ובעקבות כך אני מועד, כמעט נופל על הרצפה. הולך מצד לצד וכמעט נופל על הרצפה כבר איזה 3-4 פעמים. בגלל דברים פוגעניים שהם עושים לי במוח. אז כל פעם שזה קורה, אז הם עושים לי תגובה של זרם חשמלי בתוך המוח. וכל הזמן זמזום עוצמתי. ככה מעלים, מורידים החיות האדמה האלה, ותקיעות באברי הגוף, בשתי המעלים של הרגליים, באצבע האמצעית של רגל ימין, בפי הטבעת. אגב, בצד ימין למעלה, פה בגורגרת הם מנפחים לי איזה משהו מדי פעם החזירים האלה, באגודל ובאצבע האמצעית, ופה איזה משהו שפולט איזה קרינה או איזה משהו, ואותו דבר פה על הפנים, כל פעם שאני נשכב במיטה עם אח שמם ושם זכרם, בשעה 7:53, 21 במרץ שנת 2023, והם עולים ממני גם לישון החזירים האלה, והם מענים ומתעללים מסביב לשעון 24 שעות 7 ימים בשבוע. גם בזמן שינה הם מפעילים את ההתקנים הכושלים שהם החדירו לי לגוף, ובמקום שינה מה שיש לי זה חשמול ככה בתוך המוח, יימח שמם ושם זכרם. כל פעם, כבר 6 שנים הם עושים את הדבר הזה, יותר, 6.5 שנים, מאז נובמבר שנת 2016. יימח שמם ושם זכרם, אלוהים, מחללי צלמו של האדם, העכברים השואגים מירושלים, מתבלבלו והם חושבים שהם אימפריה ולא רפובליקת בננות, מדינת חסות שנשענת על תקרי תרנגולת, כפי שהם באמת.